להזמין את אבישי מכיתה ה' שלנו. ואתם תהיו לו הפעם הקהל. אני רוצה לבקש מכולם לשמור על שקט, כי אבישי צריך הרבה ריכוז. עלה על הבמה מתוק שלי. אבישי, אני ואתה נשנה את העולם, כתב אריק איינשטיין בשירו המפורסם. אבל מי ישנה? למה ואיך? על כך בדיוק אדבר היום. כולנו יכולים לשנות את העולם, כל אחד בדרכו, כל אחד במה שהוא יכול ורוצה. כל אדם יכול להתנדב למען אדם או מטרה, וחשוב שכולנו נעשה זאת. קוראים לי אבישי עזרסקי, ואני תלמיד כיתה ה' בבית הספר גולדה מאיר, כפר סבא. בחרתי לדבר על התנדבות, כי גם אני דור שלישי למתנדבים. סבתא שלי מתנדבת מזה שנים בבית לוינשטיין ובשירות ייעוץ לאזרח בכפר סבא. גם אבא שלי מתנדב בשילד בכפר סבא, ואני, יחד עם בני כיתתי, מתנדב באריזת מצרכי מזון בעמותת הזן את הכל. התנדבות לדעתי היא הביטוי הפשוט והטהור ביותר של ערכי הערבות ההדדית, העזרה לחלש וקידום השוויון. באמצעותה, קבוצות חלשות בחברה מקבלות הזדמנויות שקבוצות אחרות מקבלות כמובן מאליו. לדוגמה, תנועת הנוער כנפיים של קרמבו מאפשרת לילדים בעלי מוגבלויות לקחת חלק בפעילות חברתית כמו כל ילד אחר, ובכך מדגישה את הדמיון על פני השונים. תמיכה בחלשים היא ערך שמלווה את העם שלנו במשך דורות. כבר בתנ"ך נכתב, ואהבת לרעך כמוך, ובני ישראל צוו לדאוג לשכבות החלשות. יש האומרים כי זה תפקידה של המדינה, ובמידה רבה זה אכן נעשה. משרד החינוך לדוגמה יזם פרויקט מחויבות אישית. במסגרתו מתנדבים תלמידי כיתה י' בקהילה, כתנאי לקבלת תעודת בגרות. יחד עם זאת, הצרכים גדולים והמענה חלקי. במגילת העצמאות נכתב כי מדינת ישראל תקיים שוויון זכויות חברתי ומדיני גמור לכל אזרחיה. החזון לחוד ומציאות לחוד. נתונים מראים שבישראל הפערים החברתיים הם מהגדולים מבין המדינות המפותחות. את הפער הזה ממלאים מתנדבים וארגוני מתנדבים אשר פועלים כדי לשפר את המצב. ארגון רוטרי לבדו מאגד אנשי עסקים הפועלים למען הקהילה ביותר מ-200 מדינות. אך לא צריך להיות מהנדס בחברת הייטק או כריש נדל"ן כדי למצוא מסגרת או הזדמנות להתנדב. התנדבות מתאימה לכל אדם, בכל גיל. גם האנשים העסוקים ביותר יכולים למצוא שעה בשבוע או בשבועיים להתנדב. צעירים וחזקים יכולים לתרום באופן פיזי, קשישים יכולים לתרום מניסיון חייהם, וגם לאנשים בעלי מוגבלויות יש אפשרויות להתנדב. השם דורון אלבז מוכר לכם? חישבו רגע, אני בטוח שהשם מצלצל לכם מוכר. בקיץ 2014, במהלך מלחמת צוק איתן, הקים אלבז, נכה צה"ל ואב ל5, חוות רענון לחיילי צה"ל ואנשי המילואים, וסחף אחריו מדינה שלמה וגדודים של מתנדבים. אלבז הוכיח שהוא לא רק איש עם חזון, אלא גם איש מעשים, עם לב רחב, הגובר על כל מגבלה. אפילו ילדים יכולים ליזום פעולות התנדבות. קחו לדוגמה את הילד ג'ונס קורונה מלונג ביץ' קליפורניה, שבגיל 8 בלבד יזם פרויקט חלוקת מזון לדרי רחוב, ובילה את מרבית הזמן הפנוי בהכנת כריכים וחלוקתם, כך שגם ילדים צעירים יכולים להניע שינוי גדול. ביוזמות מהן אלה, פרט לערכים המזוהים באופן ישיר וברור עם התנדבות, ההתנדבות מקדמת ערכים נוספים, כמו יוזמה, אחריות אישית ואחריות חברתית, העוזרים לכולנו להיות אזרחים יצרניים בחברה. אז מה מניע אנשים להתנדב? התשובה, ככל הנראה אינדיבידואלית ומשלבת מספר גורמים. מתנדבים מספרים על תחושת שליחות, על סיפוק, תחושת ערך עצמי, שייכות לקבוצה או ארגון, והיכרות של קבוצות שונות באוכלוסייה.
רוב המתנדבים חשים נתרמים לא פחות ואולי יותר מאשר תורמים. אני מאמין שהתנדבות היא בסיס לכל הערכים, שהיא כלי להפוך את חיינו לטובים יותר. במיוחד בעולם הדיגיטלי שבו אנו חיים, בו אנשים חושבים שקבוצה זה רק בוואטסאפ, אין תחליף למגע אנושי ולטיפה של חמלה. אז אני מזמין את כולכם לקחת חלק בפעילות התנדבותית כלשהי. אל תמתינו למועד מאוחר יותר, ליותר זמן או ליותר אמצעים. בניגוד למילות השיר, לא חייבים לשנות את העולם, אבל מספיק לשנות את עולמו של אדם אחד. זכרו שפחות חשוב מה יש לכם בחיים, אם זה מעמד, כסף או רכוש, ויותר חשוב מי יש לכם בחיים. אנשים שיש לכם קשר מיוחד איתם, שאתם חולקים איתם זמן ועושים שינוי אמיתי בחייהם. תודה רבה על ההקשבה. ואבישי המדהים שלנו. משפחת יזרסקי, יש לכם הרבה על מה להתגאות. גם האח הצעיר וגם האח הבוגר. כל הכבוד. ואנחנו, רבותיי, בעזרת השם עוד נשמע הרבה על אבישי. היית מדהים, לא פחות, מדהים.